שלום לכולם, מה קורה? מה נשמע נור? טוב, מעולה. יופי, יופי. יופי, טופי. היום אנחנו נעשה משהו קצת שונה. אנחנו נתרגל נשימות בקצב אינטנסיבי, תרגול וורקאוט כזה, DMT וורקאוט, שכל המטרה של הנשימות הוא בעצם להפריש כימיקל שנקרא DMT בגוף שלנו. לא ה-DMT הסינתטי שיש הרבה חבר'ה שצורכים אותו ככה בחוץ והם מקבלים איזשהו היי, אופוריה וכאלה, אלא מדובר על כימיקל שמופרש אצלנו בגוף באופן טבעי, בזמן שאנחנו נולדים, בזמן שאנחנו מתים, ובזמן שאנחנו חולמים. זה בעצם כימיקל שגורם לסוג של אופוריה בגוף, כזה היי מטורף, גם מאלחש את כל החושים שלנו בגוף הפיזי, ברובד הפיזי. ואיך אנחנו עושים את זה? הסבר טכני מאוד מאוד קצר, אנחנו נושמים בקצב מסוים, בהנחיה שלנו, כשבגדול מה שהנשימות האלה עושות, כי אנחנו נושמים בצורה רגילה נקרא לזה, אז יש נוזל בעמוד השדרה, שהתרכובת שלו היא מחלבונים ומלחים, וכשאנחנו נושמים אז בעצם האקט הזה של הנשימה בעצם מפמפם את הנוזל הזה כלפי מעלה, בגולגולת שלנו, מלמטה, מעמוד השדרה עד למעלה, במעין מגלשה כזו בתוך הגולגולת, מסביב לבלוטת האצטובל ויורד בחזרה למטה. כשאנחנו נושמים בקצב מהיר, אנחנו מפמפמים את הנוזל הזה באופן יותר מהיר, ואז נוצרת בעצם שטיפה יותר מהירה של המגלשה הזאת שסובבת את כל האזור הזה. ובשלב מסוים, במהלך הנשימות, אז אנחנו נגיע לאיזשהו פיק מסוים, ואז אנחנו ננחה אתכם לעצור את הנשימה ולכווץ, לקחת נשימה עמוקה לעצור, ולכווץ את כל האיברים התחתונים, כל הצ'קרות התחתונות, מה שנקרא, ולהעלות את כל האנרגיה הזו כלפי מעלה, לכיוון הגולגול, לכיוון המוח, מה שאנחנו רוצים. מדמיין שאנחנו גם ללחוץ מלמטה למעלה, מפה לגוף תחתון, כאילו אתם לוחצים בקבוק או משחת שיניים. בדיוק. לוחצים את הכל עד שזה עולה למעלה לראש, וכשזה עולה לראש, אז אנחנו מקבלים אנרגיה מאוד גבוהה. יש אנשים שיגידו שהם מקבלים סחרחורת, זה גם יכול להביא סחרחורת כמובן, כי הסטייט של הגוף שלנו, המצב של הגוף שלנו משתנה אנרגטית, אז יש כאב ראש למיינד, וזה בסדר, זה אחרי זה אמור לחלוף. כל המטרה, כל המטרה, כן. יותר, זה גם עובר. כל המטרה היא בעצם לדחוף את כל האנרגיה שתקועה אצלנו במרכזים התחתונים למעלה, ובמקביל בעצם הנוזל של עמוד השדרה, כשהוא בעצם מואץ למעלה, לכיוון הגולגולת, הוא מפעיל בעצם לחץ באזור הזה, אתם תרגישו את זה. הכוונה זה שלא, לא תפכו עכשיו לעגבניות אדומות ככה, שתתפוצצו. לא, גם צריך להקשיב לגוף, תקשיבו לגוף שלכם, לתגובות שלו, איך הוא מגיב לזה, איפה הזרמים זזים וחלים בגוף, יכול להיות עקצוצי אצבעות, איזה שהן תגובות של בכי בלתי נשלט, כל זה נורמלי לחלוטין, זה שחרור מאוד מאוד גדול. כך חווים את זה לפחות בהתחלה, אחרי זה מתחיל להיות משהו יותר שעובדים איתו כמו כלי. ובסופו של דבר, מה שיקרה זה שבעצם יופעל לחץ על בלוטת האצטרובל, שכשזה קורה, היא לוקחת בעצם את הלחץ המכני הזה, שזה אנרגיה, ואז היא יודעת להמיר אותו לאנרגיה אחרת שנקראת שדה אלקטרומגנטי, ואז בתהליך הזה היא יודעת להפעיל טריגרים במוח שלנו ובגוף, כדי להפריש את הכימיקל הזה. התוצר בסופו של דבר, בסיכום מאוד פשוט, זה אופוריה בגוף, ריכוז מאוד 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 גבוה ברגע הנוכחי. בעצם אנחנו מנערים את כל האנרגיה שלנו, יוצרים שדה אלקטרומגנטי הרבה יותר גדול בגוף שלנו, מסביב לגוף שלנו, ולוחצים את כל המרכזים התחתונים למעלה. אוקיי? את כל האנרגיה, את כל מה שתקוע פה, כל הפחד, כל האשמה, כל התסכול, כל האגרסיה, אנחנו, את הכל אנחנו מעיפים כלפי מעלה. אוקיי? אז לפני שנתחיל, לכו לשתות מים, לקנח קצת את האף, ואנחנו מיד מתחילים. אז איך זה בעצם עובד? אז אנחנו בעצם נושמים נשימה מהאף, נשימה מהאף מוציאים, כשאני אומרת אף מוציאים, כשאני אומרת אף מכניסים, כשאני אומרת פה מוציאים, כשאני אומרת פה מכניסים, כשאני אומרת פה מוציאים. זה סבב, כן. אף, אף, פה, פה, פה. אף, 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 פה, פה, פה. המחזוריות הזאת, אתם לא צריכים לזכור אותה, אתם תראו שלבד, אתם זוכרים את זה. תנסו להתמקד בסבבים ובתחושתיות של הגוף שלכם.
וככה תוכלו בעצם לדעת איפה אתם צריכים ומה אתם צריכים בעצם לשחרר מאותה נקודה שחלה בה ריכוז מאוד מאוד גבוה. אז יאללה, בואו נתחיל. רק שימו לב נור, תנחה אתכם, פשוט תקשיבו להנחיה, גם אם היא מתבלבלת באמצע בסורים, בסדר, לא קרה כלום, דיונים, זה כאילו, גם אם אתם מתבלבלים, סך הכל נשימה. חוזרים בחזרה אחרי זה למסלול, ואתם תראו שזה לאט לאט הופך להיות יותר ויותר קל, ולא צריך לעשות את זה גם הרבה זמן בשביל להגיע לאפקט גבוה. אנחנו נעשה את זה 10 דקות בערך? כן, 10 דקות. אנחנו ניתן 10 דקות, אתם יכולים להכפיל את הזמן ולראות מה זה עושה לכם, אני בטוחה שתחושו מדהים. אז יאללה, בואו נתחיל. שבו עם הגב ככל שאפשר זקוף, או על כיסא שנוח לכם להישען עליו. שימו לב שהידיים שלכם או על כפות הידיים, על כפות הרגליים, כפות הרגליים, על הברכיים, סליחה. ואני אגיד שוב, שימו לב שהידיים שלכם על הברכיים, ושאתם יכולים בעצם להניע את הגוף במידה ואתם מרגישים אי נוחות, שיהיה לכם נוח. זהו, אנחנו מיד מתחילים. עצום עיניים. לא לעשות את זה על בטן מלאה, כן? זה לא כיף, לא יהיה לכם נעים. אוקיי. Okay. יאללה. נשימה עמוקה מהאף. אף. אף. את הקצב. אף, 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 פה, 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 אף, להחזיק, אף, אף, לכווץ. אף. אף. פה. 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 שימו לב לגלים של המיינד לאנרגיה בגוף. אף. אף, פה, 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 אף, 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 פה, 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 אף, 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 פה, פה,
נשימה עמוקה מהאף ולהחזיק לעשר שניות. נשימה עמוקה מהאף. עוד קצת. שימו לב לגלים שחלים במיינד. להחזיק, לכווץ הכל כלפי מעלה. עוד קצת. אתם יכולים עוד קצת. קצב, אף, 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 פה, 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 אף, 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 פה, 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 אף, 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 פה, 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 אף, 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 פה, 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 אף, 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 פה, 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 אף, נשימה עמוקה מהאף, תחזיק לעשר שניות, אף. עוד קצת. יכול לשים את כל תשומת הלב באגן ובבלוטת האצטרובל במיינד ולשחרר מהפה. אף. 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 תחזיקו, תעבירו קצת.
לשחרר מהפה. אף. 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 הסנסציות שעוברות בגוף, אסור להרגיש את הגוף, איך זה מרגיש. זה מרגיש לכם חם, קר, נעים, מואר, קשה. ישים לתחושות שעולות לו בגוף ויקח נשימה פנימה עמוקה. אנחנו נחזיק לעשר שניות ונחזיק את התחושות האלה במיינד, נרגיש אותם ונעביר אותם דרך הלב. נשימה עמוקה פנימה ולעשר שניות נשימה עמוקה. ספונטני. כל אחד עם עצמו, עם התחושות והמחשבות. אתם יכולים לאט לאט לפקוח את העיניים. לתרגל כל זמן שתרצו, זה אימון בוקר נהדר לפתוח איתו את היום. רוני, אתה כאן? אני כאן, כן. יש את האופוריה הזאת שקשה מאוד מאוד לצאת ממנה, אתה כאילו בזון אחר פתאום. זון אחר לגמרי. טוב, אז אם אהבתם תבצעו שוב, שתפו לחברים ולא לשכוח לעשות לייק על הסרטון וגם על הרשמה למנוי. הקול שלי טיפה השתנה אפילו. כן, נהיה עמוק. כן, הרדיופוני כזה. אז יאללה חבר'ה. שיהיה לכם יום מדהים. ביי ביי. ביי.